אני מקווה שלא הכנת לי שאלות קשות. שאלות פשוטות. אז ערב טוב לכולם, לי קוראים דניאל מרקוס, אני פרמדיק באיחוד הצלה חוף כרמל, במסגרת סיפור 555, אני מראיין היום את רונן, ערב טוב רונן. ערב טוב. וטוב, נתחיל, אתה יודע, בכזה דברים קצת כלליים, אז בוא נתחיל תספר לנו קצת על עצמך, מאיפה, כזה ככה, שיהיה רקע כללי, שנדע על מה לדבר. כן, אני בן 57, עמד 58, נשוי, אבא לשלישייה גאה בני 14 וחצי עוד מעט. שלישייה. שלישייה, כן. וואה, זה לא שני ידעתי בנים, עליך. שני בנים ובת, כן. אה, פנסיונר של חיל הים, השתחררתי ב-2012 אחרי כמעט 30 שנה בצבא בחיל הים, רוב השנים על הגלים, הייתי מפקד של הרבה מאוד כלי שיט. השתחררתי ב-2012, חיפשתי משהו לעשות, החלטתי שאני לא עוסק בתחום הביטחון, הלכתי ולמדתי להיות קונדיטור, עבדתי 2.5 בתור קונדיטור, די הצלחתי בנושא, דרך אגב אחר כך זה שייך לסיפור שלנו בנושא איחוד הצלה. אני לא זוכר שראיתי עוגות שמגיעות לערבי סניף, סתם רק אומר. כן, לא, כי זה בגלל שמיקי שם, הוא שולט על הבשר, אז לא נותנים לי להתבטא. אבל אני פעם באחת מבקש להתבטא, ואנחנו... אה, ואחרי בעצם 2.5 שהייתי קונדיטור, פנו אליי מאלביט בבקשה להגיע ובעצם לפתח איזשהו מוצר שנקרא כלי שיט בלתי מאויש, שזה מה שאני עושה בשנים האחרונות, שהוא מוצר בעצם בתחום ההייטק, שנמכר היום בעולם, ובמשך השנים תמיד חיפשתי איפה אני יכול לתת. אני כל החיים שהייתי, אם זה בצופים וכשהייתי נער צעיר, תמיד חייבתי להתנדב. ולמרות שתמיד אני עסוק ויש לי המון ושלישייה, ותמיד חיפשתי איפה הקטע שאפשר לתת. והאמת שדי התאהבתי בנושא הזה של לעזור לאנשים, והחלטתי שאני הולך בעצם לפני שנתיים וחצי לעשות קורס חובשים ולהתנדב באיחוד הצלה, וזה בעצם מה שאני עושה היום. גם מתנדב בתור חובש, גם מתנדב בחדר מיון ברמב"ם, ואולי כשאני אהיה גדול אני אלך ואהיה פרמדיק כמו יו"ר דניאל, שיהיה לי קצת זמן אני אעשה את זה גם. אז אני יכול להגיד לך שהמטופל הראשון שלי היה שהייתי בכיתה ח', סיימתי קורס מגישי עזרה ראשונה, והשכנה מהקומה למטה פתחה את הראש והגיעה אליי וטיפלתי בה וחבשתי אותה, דרך אגב עד היום היא זוכרת לי את זה, שהייתי זה שטיפל בה, ילד בכיתה ח', ומאז אני באהבה לתחום. זהו, זה אני. כשאתה אומר בתור נער, אז התנדבת במד"א בתור נער, או שזה סתם היה עשית לא, קורס? זה היה קורס מ"רים, לא התנדבנו, זה לא היה כל כך מוכר אצלנו העסק הזה של מד"א, אני הייתי יותר בצופים, אתה יודע, מדריך של בני נוער, ראש גדוד, בעצם עד שהתגייסתי לצבא הייתי בצופים, פעיל הרבה בצופים. איפה אה, גדלת? אז נולדתי בבת ים, גרנו המון שנים בתל אביב, ובאיזשהו שלב עברנו לגבעתיים, וכשהתגייסתי לקורס חובלים בעצם עברתי לחיפה, שם גרתי עד 2000 עד שהשתחררתי, ואז עברנו פה לבונים, זאת אומרת אנחנו כבר בבונים 12 שנה. זאת אומרת, אוקיי. רוב החיים הבוגרים שלי עשיתי בחיפה. עשית חיפה, בחיפה. גדלתי בחיפה, כן. אה, אוקיי, אז בוא רק כזה, דיברת טיפה על הכניסה להתנדבות, אבל כזה, אבל למה בעצם, למה בחרת להתנדב? כלומר, מה גורם לאדם? זה שזה מקסים וכולנו, אתה יודע, בתוך אותו סרט, אבל בעצם יש איזשהו משהו שהוביל אותך לזה, או ש... תשמע, שאתה
אתה יודע, כשהיית בצבא נתת את הדברים, עשית את הדברים, הרגשת, הרגשת שאתה עושה והרגשת שהרבה אנשים סומכים עליך וכולי. כשאתה משתחרר משגרה כזאת של 30 שנה, אתה מתעורר בבוקר ופתאום אף אחד לא מתקשר אליך ולא שואל מה לעשות ואיך לעשות ולא מתייעצים איתך ואתה מרגיש די בחלל ריק. אז אני כל פעם ניסיתי למלא את החלל הזה, בייחוד בקטע הזה של להרגיש שאתה עושה משהו בשביל מישהו, אתה נותן משהו, אתה לא יושב בבית, אתה יודע, כל אחד אומר, כשאני אפול שאני בפנסיונר, אני אשב בבית רגל על רגל, זה מחזיק בדיוק שבועיים, אחרי שבועיים אתה כבר מחפש מה לעשות, איפה לעשות ואיך לעשות, ודי הרגשתי ריק, הרגשתי שחסר לי משהו בחיים, פרשתי בגיל די צעיר, הייתי בן 43, 44, והרגשתי שחסר לי משהו בחיים. אז ניסיתי קצת קורס צילום, וכשעבדתי בקונדיטוריה, זה היה בעצם הפעם הראשונה שאתה עושה משהו, ואתה מקבל פידבק מיידי, אתה מכין עוגה, בן אדם אוכל ונהנה, זה פעם ראשונה שאתה רואה, עושה משהו ואתה רואה ישר את התוצאות. וחיפשתי משהו אתה יודע, משהו לנפש, נכון? למרות שאתה יודע, בסוף זה נשמע, אתה יודע, כל ההתעסקות הזאת של לטפל באנשים זה משהו, אבל זה משהו לנפש, אתה מרגיש שאתה נותן, אתה מרגיש שאתה עוזר, אין כמו שאתה יושב ליד מטופל שכואב לו ואתה מרגיע אותו, והוא סומך עליך, ואתה רואה שהוא נרגע וכולי, זו תחושה אתה לא מקבל אותה בהרבה מאוד דברים, הדבר הזה. זהו, זה הסיבה שבעצם הלכתי לאיחוד הצלה. אז אני אקשה עליך עוד קצת, כי אתה יודע, ננסה לחדד את זה, כי אני מניח שמי שבוחר לראות את הסרטון הזה, אז אתה יודע, זה כן משהו שמעניין אותו. אז היית יכול לבחור ללכת להתנדב במקומות שהם יותר, לא אגיד בנאליים, אבל אתה יודע, יותר קלים, יותר פשוטים לעיכול. פה אתה בוחר להתנדב בתוך מסגרת שאתה יודע שאתה תיתקל בדברים שהם לא פשוטים, והשעות הן לא שעות, ואתה כל הזמן דקה מקריאה, ואתה יודע, יש פה המון דברים שבאים מההתנדבות הזו, שהיא לא פשוטה, ואני מניח, אתה יודע, שידעת את זה לפני כן, אז למה דווקא ברפואת חירום, ולא, אתה יודע, כמו אמנם אי אפשר להגיד על בחור בן 43 שיצאת פנסיונר, כן? גם לא בגילך אי אפשר להגיד עוד פנסיונר, כן. אבל זה צרה של בוגרי צה"ל. אבל אתה יודע, ללכת למשטרה, ללכת לעזור בבית אבות, להתנדב עם ילדים, כנפיים של קרמבו, יש מיליון ארגונים שהם הרבה יותר קלים לעיכול, בוא נגיד ככה. אז למה דווקא, זה היה בשביל האקשן, או זה היה בשביל שזה תחום מעניין אותך, או מה? אז כן, אז תראה, הייתי במשמר האזרחי בזמנו, והייתי עושה משמרות ונוסע בניידת וכולי. כשהשתחררתי, על הפרק עמדו שני דברים. אחד, רציתי ללכת להיות מורה. וזה בגלל שהרגשתי שצריך לתרום למערכת החינוך, אבל בתוך תוכי הבנתי שאני לא יכול להקדיש את הזמן הנדרש באמת בשביל להיות מורה. הילדים היו עוד קטנים והיה המון עבודה בבית, ולכן זה ירד מהפרק. עכשיו רפואה וביולוגיה זה דבר שעבד, זה גם מה שלמדתי כשהייתי בתיכון, וזה משהו שמאוד מאוד התחברתי אליו. וזה מורכב מהכל, א', מהלימוד הזה של גוף האדם והמערכות שלו, שזה דבר מדהים מבחינתי. וגם האקשן, לא חסר. האקשן הוא משהו שהוא די מחזיק אותך בדבר הזה. אבל בסוף, באמת אני אומר לך, אין כמו זה שמישהו מסתכל עליך ובסוף זה שאתה מטפל בו, אומר לך תודה רבה ומרגיש יותר טוב וכו', ואתה יודע שאתה גם יכול להציל חיים. אין הרבה פעולות התנדבותיות שנותנות לך את הצ'אנס הזה להציל חיים של אנשים. אז אם פעם אחת, אתה יודע, בצבא שמרנו הרבה ועשינו המון מבצעים לבדיחון מדינת ישראל, שזה בסדר, אבל פה תכלס יש לך הזדמנות להציל חיים של בן אדם, שאני חושב אין משהו יותר מזה, לא קיים. במשטרה אתה יכול לשמור ואתה יכול לעשות סיורים בפטרול וכו', אבל איפה קיים העסק הזה של היכולת הזאת
להבין שעכשיו בן אדם, אם אתה לא היית שם, הבן אדם פשוט היה הולך. וזו תחושה שאי אפשר לדבר עליה, כאילו אי אפשר להעביר אותה. אחרי בכלל, אתה יודע, אחרי שנהייתי אבא, ואני סך הכל נהייתי אבא בגיל די מאוחר, אז כל הנושא הזה של ילדים, וכל הנושא הזה של זה מקבל תעצומות מאוד מאוד חזקות, בכל העסק הזה של... ואני חושב שיש לי המון סיפוק בעסק הזה. נכון שהיו לי מספר החייאות, ואולי באחת הצלחנו להחיות את הבן אדם, אבל עצם זה שאתה נמצא שם, ועצם זה שאתה נותן יד והכל, אין לזה אח ורע בשום דבר אחר. כן, יכול להתחבר למה שאתה אומר, שזה באמת משהו שהוא ייחודי. אותי הרבה פעמים שואלים איך אתה עושה את זה? אז התשובה שלי תמיד זה כי מישהו צריך לעשות את זה. כלומר, אין פה, מדינת ישראל בנויה לארגוני מתנדבים, ברפואת חירום, ועד, אתה יודע, כמעט כל בעיה בישראל נפתרת על ידי מתנדבים ולא על ידי המדינה. כמעט כל בעיה. אז כן, אני מאוד מתחבר למקום הזה שאתה מדבר עליו. יש לך נגיד איזשהו אירוע ספציפי, בלי להגיד כמובן פרטים, שאתה יכול לשתף קצת, יכול להיות משהו מאוד מפחיד וזה, יכול להיות משהו מאוד מרגש, וזה יכול להיות סתם איזה גברת שהחזקת לה את היד וסתם איזשהו משהו קצת לתת איזשהו יכולת של אדם שלא היה שם, לנסות להבין בעצם מה זה להיות מתנדב באיחוד הצלה, מה זה להיות אדם שנכנס לתוך בית וכולם סומכים עליו בלי שהם אפילו מכירים אותו, שזה מאוד מאוד ייחודי. אתה יודע, הישראלים ובעיית האמון שלנו היא בעיה ידועה, אבל בעצם אתה נכנס לתוך בית של מישהו והוא לא מכיר אותך והוא סומך עליך במקום הכי מורכב שיכול להיות. ושבעיניי זה משוגע לגמרי, הקטע הזה. אז אני אשמח אם תוכל, אתה יודע, קצת לשתף, להסביר לאנשים מה זה אומר, איך זה עובד, או מקרה ספציפי, או באופן כללי. רוב המקרים שאני נתקלתי בהם, זה לא המקרים עם מה שנקרא עם הגלורי, שאתה בא ועכשיו מחיה ועושה החייאה, או לחילופין מיילד מישהי וזה. רוב המקרים זה דברים שנתקלתי בהם, וזה בתחילת דרכי, זה להגיע לאנשים זקנים בבתים שהם לא מתוחזקים, ופשוט לתמוך בהם, כאלה שנפלו ולהרים אותם ולראות שהם לוקחים את התרופות שלהם, ואם צריך לפנות אותם אז להשתתף בפינוי. אחד הדברים והדברים הכי קשים לי דרך אגב זה כשאתה מתנדב במיון ואתה רואה אנשים שהם בסוף חייהם והם זורקים שם במיון ואין להם בני משפחה ואף אחד שם לא בא להיות איתם. זה פשוט קורע את הלב, לראות בן אדם שאתה יודע חי חיים מלאים, אומנם הוא בן 80 ו-90, ובדקות האחרונות שם אין אף אחד שם שיהיה איתו. זה דברים שמצד אחד מאוד מאוד קשים לי, שמאוד מאוד קשה לראות את הדברים האלה, אבל מצד שני אתה אומר, תשמע, אם אתה פה בשבילו ומכסה אותו ונותן לו את הכוס מים שצריך ומחזיק לו את היד ואם צריך גם להחליף לו חיתול, אז עושים את הדברים האלה. זה דברים שבסוף, כמו שאמרת, זה לא יהיו שם, לא יהיו שם מתנדבים ואנשים עם רצון. אתה יודע, מעבר לכעס שיש לי למשפחות שלפעמים עושים את זה, זורקים את החבר'ה הזקנים האלה ופשוט הולכים ולא באים, או כאלה שבבית יכולים ליפול על הרצפה ולהיות שעות על הרצפה מישהי שיבוא וירים אותם וכולי. הדברים האלה זה הדברים שאתה יודע, הם מצד אחד מאוד מאוד קשים, אבל מצד שני אתה אומר וואלה, פה אתה יודע מה, נתת עוד 5 דקות לבן אדם, עוד איזה תשומת לב, יכול להיות שזה משהו שהדבר האחרון שהוא יראה זה אותך. ואין לזה משהו שמחליף אותו בהרגשה. אם יש משהו שקשה לי, כן, הדבר שלדעתי הכי קשה לי זה לטפל בילדים. זאת אומרת, אני זוכר במבחן המעשי בסוף, במקרה שנתנו לי זה היה לטפל בתינוק עם אמא היסטרית.
ואתה יודע, זרקו, איך נכנסתי, זרקו עליי את הבובה של התינוק, אתה יודע, ואני באיזשהו שלב, אתה יודע, הצמרמורת שהייתה לי, משהו שלקח לי איזה כמה שניות להתחיל לתפקד, למרות שאתה יודע, כל דבר אתה עושה את זה, אבל הקטע הזה של לבוא ולטפל בילד, זה משהו שהוא מבחינתי משהו קשה. זה, תשאל אותי על דברים קשים, אז זה אחד הדברים הקשים ש, שאני יודע שברגע שיהיה, למזלי עד היום, למעט ילדה שהייתה באיזושהי, והיה לה איזושהי בעיה, בעיית היסטריה קטנה, לא טיפלתי אף פעם בילדים, כן, גם אנחנו לא כך מורשים, אבל אם יבוא היום, זה אחד הדברים שנראה לי יהיה לי קשה מאוד לעשות. אבל העבודה הזאת היא, אין עליה, בסדר? לא סתם אמרתי לך שאני אהיה גדול, אני רוצה להיות פרמדיק. אני באמת חושב על זה, ויש לי את המזל הזה שאני יכול לעשות מה שאני רוצה, בסדר? בתור פנסיונר. אז קודם כל, כן, נראה לי שתוסיף עוד תואר לרשימה שלך. למדתי משפטים, קצת אחרי קונדיטור. למדתי גם משפטים קצת, אתה יודע, עשיתי מה שבא לי, הלכתי ללמוד צילום, מה אני, כל עוד אני יכול אני אעשה את זה, וצריך רק פשוט להחליט יום אחד לקום ולעשות את זה, אני יודע שזה אירוע לא פשוט, אבל קטן עליך, רונן. בנית ספינות בוא, נראה לי קצת יותר כן, מורכב להשיט ספינה עם 100 אנשי צוות בני 18 מאשר לעשות כן, קורס זה, פרמדיק. זה טיפה, טיפה. כן. אבל תשמע, אני רואה עכשיו את הכתבות על הפרמדיקים והפרמדיקיות בעזה, אני פשוט, זה פשוט לא להאמין. לא להאמין. זה לא להאמין איך ילדה כזאת, בקושי 20, תחת אש, בחושך, מצליחה לעשות דברים, אני פשוט, להצדיע זה משהו שהוא פשוט לא כן. יאמן. אתה מדבר על זה, יש לי צמרמורת. אתה יודע, אני לא חושב שאנשים מבינים כמה התפקיד הזה, נגיד, אתה יודע, תמיד נשים לגבי הצבא וקורס טיס ורוצות להגיע לכל מיני מקומות, אני לא חושב שיש תפקיד יותר קרבי מאיש רפואה בשטח, לא קיים דבר כזה, כי כולם רצים החוצה, הוא רץ פנימה, והמקום הרגשי, אתה יודע, שאני ואתה באים לטפל בבית, אנחנו לא מכירים את הבן אדם. ושם אתה מטפל בחברים הכי קרובים שלך, שסומכים עליך, אתה בדרך כלל לבד מולם, אה, ויצא לי להיות שם ולראות ילדה בת 20, כמו שאמרת, בגובה של, לא יודע, 1.50 מטר, בקושי קטנטונת כזו, רזה. עתיק יותר גדול ממנה. התיק הפק"ל של פרמדיק הוא סביב 40 קילו, אני חושב שזה אחד הפק"לים הכי כבדים שיש, אני לא יודע אם היא שקלה 40 קילו, והיא כזה ישבה, אז באתי לעזור לה לקום, והיא כזה נותנת לי מבט של, זקן, תעוף מפה, אני אסתדר טוב טוב בלעדיך. שזה באמת משהו מרהיב, אבל אוקיי, אז אני חושב שנתת סקירה יפה על הדבר הזה. אה, מה, מה נגיד, סתם בקרב, מה אנחנו לא יודעים עליך? משהו כזה, אז נתת כבר את הקונדיטור, לקחת לי את הפאנץ' שמוקדם בזה, אבל סתם, אתה יודע, אני מניח שהרבה חבר'ה מהסניף יראו את זה, את הרעיון הזה, אז סתם מעניין אותי, אתה יודע, אמרתי לך שאמרו לי שאני צריך לראיין אותך, שאני שמח, כי אנחנו מתנדבים יחד ואנחנו נפגשים כל הזמן, אבל אני לא באמת מכיר אותך, אז אמרתי שאני שמח, כי רציתי באמת להכיר אותך קצת יותר. אה, אז אני מאוד, מאוד אוהב לבשל, ואני מאוד אוהב לנגן. אני עכשיו גם לומד גיטרה וואלה, בעצמי, יש לי מורה, כן. אני מאוד אוהב לנגן, אני יכול להראות לכם. איש עסוק אתה. כן, למה לא, תשמע. מה, אני לא יכול, לא יכול לשבת, יש רגעים, אתה יודע, התקופה הכי קשה הייתה כשהשתחררתי מהצבא, אמרתי לאשתי, תקשיבי, את כבר שנה בבית, היית בשמירת הריון, תצאי בבקשה לעבודה, אני נשאר עם הילדים. ושמונה חודשים אני ישבתי עם השלישייה יחד עם המטפלת, זה היו השמונה חודשים הכי קשים שלי בחיים. הכי קשים בחיים, זה היה ברמה שאתה יודע, הייתי יושב בסוף היום, 9 בלילה, הייתי מסתכל על הקיר והייתי אומר, רק תעזבו אותי, אל תדברו איתי, אני לא רוצה,
וזה היה, אבל, אתה יודע, אמרתי, איך נשים שמגדלות את הילדים, ואני בתור איש קבע יודע שלא הייתי המון בבית, איך הן עושות את זה אני לא מבין, לא מצליח, לא הצלחתי להבין. 8 חודשים מאוד קשים, אתה יודע, שלישייה זה משטר צבאי, זה יומן, מתי אכלו, מתי שתו, מתי החליפו, מתי ויטמינים, מתי זה, העברת משמרת, היה לי אפליקציה שמדווחת לי מתי יש מבצעים על חיתולים, הייתי נוסע, מעמיס את האוטו בחיתולים, הייתי מתקשר למטרנה, היו באים אליי עם חבילות של מטרנה, שואלים אותי אנשים, מה להביא לכם מתנה, הייתי אומר חיתולים. גם אני הייתי מבקש את זה, ולא הייתה אתה לי יודע, שלישייה. לצאת זה עם עגלה, אז היה לנו עגלה של סוג וזה, זה כל יום הסיבוב הזה, וזה היה עוד, אני זוכר, זה היה עוד בגולדה בחיפה, אז ביום שישי נסענו שם, אמרתי לאשתי, היה לנו ספסל שתמיד לא היינו מגיעים אליו, מתיישבים ונשבזים ביחד שם, מהעייפות וזה, אבל אז התקופה הזאת של ה8 חודשים הייתה תקופה אחרת, שאלת אותי מה ילדים, לא, אני מאוד אוהב לנגן, מאוד אוהב לשיר, החלום שלי היה, כשהשתחררתי, זה לגור באי ביוון, לגדל עגבניות ומלפפונים ולנגן על הבוזוקי. זה החלום שלי. אז במקום אי ביוון מצאתי בית בבונים, במקום בוזוקי אני מנגן על גיטרה, ועגבניות ומלפפונים אני לא מגדל, אני עושה עוגות. אז נראה לי לא היית מסתדר בלגור על איזה אי ולגדל עגבניות, היה נראה לך משעמם מאוד מהר. כן, אבל תשמע, החלום היה לגור ליד הים, הצלחתי להשיג את החלום הזה, אני מאוד מאוד אוהב את הים, כאילו, יש משהו בים, כשאתה יושב ואתה מקשיב לגלים ואתה שומע אותו, שהוא לפעמים מרגיע אותך ברמות. וזה היה אחד החלומות שלי הכי גדולים, לגור ליד הים, וכשהשתחררתי לא האמנתי שאני אצליח לעשות את זה, אבל עם עבודה קשה והרבה, הצלחנו בסוף להקים פה בית, ואני מאוד מרוצה מהמקום הזה, מאוד אוהב את המקום הזה. זאת אומרת, אתה יודע, הרבה שואלים אותי, מה, אין מסעדות, אמרתי, חברים, אין כמו לקום בבוקר, לפתוח את החלון ולראות את הים הכחול. כן. כן. זהו, אבל היישוב שלנו הוא קטן מאוד, דרך אגב, זה אחת הסיבות שגם, אתה יודע, אתה מתעדף פה, היכולת שלך לקבל פה מענה ביישוב היא לא גדולה, כשהאמבולנס מגיע ועד שזה ועד שזה ועד שזה, ועכשיו בחירום אנחנו, למרות שיש לנו פה 3 מתנדבים של איחוד הצלה, יש לנו פרמדיקית אחת, את סיוון, אתה מכיר? כן, כן, היא מהממת. כן, אז גם, אתה יודע, זה גם משהו אני הדובר של הצחי דרך אגב, זה אחד התפקידים שלי, וחובש בצחי. אז, אתה משהו אתה. אני לא יודע איך יש לך, אתה... חשבתי תשמע, שאני עסוק, אני רואה שאתה עוד יותר עסוק. לא שזה השוואה, כן? זה לא כל אחד עם שלו. אבל זה מבחירה, אתה מבין? כן, זה כן, לא כן. שבחירה, אתה שזה... יכול מחר להחליט שאתה... עכשיו, היו לי תקופות דרך אגב שבעבודה נסענו המון לחו"ל, וזה היה מאוד חסר לי, כאילו, כל העסק הזה. זה תקופות שאני נאלץ להיעדר מהבית ולהיות הרבה בהודו, זה תקופות קשות, זאת אומרת, אתה חסר לך, זאת אומרת, העבודה שוחקת אותך. זה נותן לך, זה נותן לך את הכוח, זה נותן לך את הרצון הלאה להמשיך ולצפות למשהו. אני חושב שזה הכיף בכל העסק הזה. כן, יכול להסכים. האמת היא שסיימתי את השאלות וענית עליהן כמו גיבור. אה, פחדתי קצת, שאתה יודע, שיגמרו לי השאלות, כי תענה כזה במתומצת, אבל אני רואה שענית וכזה סיימנו אנחנו מתקרבים לסוף הזמן. אז נגיד תודה לרונן ממושב הבונים, תודה לך, גיבור ישראל, תודה על ההזדמנות. איש הנתינה והצלת חיים.
האיש של ים, ומוזיקה, ואוכל. אז ממש תודה על הזמן, ונהניתי מאוד, א', קצת יותר להכיר ומהשיחה עצמה. ונתראה בקרוב. אפשר לעבור לאיזה אנמנזה, משהו, איזה מבחן, משהו, איזה אפשר, שאלות. אפשר, ואתה יודע, עכשיו אתה הרמת על עצמך, אז אתה צריך להביא לנו מה, אתה יודע, איזה טעימה, לא... אין בעיה, עליי. פעם הבאה, נגיד לצ'ארלס עליי. כי מכל הטייטלים שלך, ויש פה הרבה, אם נמנה אותם, זה לא יהיה לנו מספיק זמן, אבל דווקא הקונדיטור עושה לי את זה. בסדר גמור. יאללה, אז אז תודה רבה על סיפור יהיו, יהיו 555, בשורות, על האפשרות יהיו הזו. בשורות טובות רק. בשורות טובות, אמן.